העיקר הוא שבן אדם, אני אתן עוד דבר, רבי נחמן אומר, פעם אחת רבי נחמן אמר שצריך שבן אדם יהיה לאמונה פשוטה כמו שיש לילדים ונשים. ופעם אחת אחרת רבי נחמן אמר, שתתאר לך שגם לילדים קטנים יש חקירות וכפירות ואפיקורסות. למה? כי כל מחשבה ומחשבה שיש בעולם היא כפירה. ילד קטן שאומר לאבא שלו, אבא הוא כופר. למה? כי הוא בעצם עושה נפרדות בין אבא שלו לבין מה שלא אבא שלו. זה כפירה. כולם כופרים. וכל הכפירות בעולם נמשכות מתוך החלל הפנוי. מהשכל המצומצם שלא מצליח להבין את האחדות, משם נמשכים כל הכפירות. ולכן גם ילדים קטנים הם מצד האמת הם כופרים גדולים. כולם כופרים בעולם, כולם. גם עכשיו שאני מדבר זה גם הם כפירה. למה זה כפירה? כי אני בעצם מצמצם, אני בעצם אומר שרק מה שאני אומר זה נכון כביכול, ושההפך לא נכון, ולא כנקרא צמצום, ולא כנקרא כפירה. וכשהצדיק מאיים שם, זאת אומרת, כאשר אדם חוקר את הנושא הזה לעומקו, ומגלה את השכל האמיתי, אז בעצם הוא מעלה את כל הנשמות. מה זאת אומרת מעלה את כל הנשמות? הכוונה של כל השכלים המצומצמים הוא מקשר לשורשם. שבפשוטו זה אומר שכאשר הוא אומר את המילה אני, הוא מבין שאני ולא אני זה אחד. כשהוא אומר את המילה אתה, הוא מבין שאתה ולא אתה זה אחד. כשהוא אומר את המילה יש, הוא מבין שיש ואין זה אחד. כשהוא אומר את המילה אין, הוא מבין שאין ויש זה אחד. כן, זה הכוונה שהוא מקשר את כל הנשמות לשורשם. ודע, כי מחלוקת היא בחינת בריאת העולם, כי עיקר בריאת העולם על דרך הפנוי, כי בלא זה הכל היה אינסוף, וכו' וכו'. וכן מבחינת המחלוקות, כי אילו היו כל תלמידי חכמים אחד, לא היה מקום לבריאת העולם, רק לידי המחלוקת, ומחלקים זה מזה, וכל אחד מושב למקום אחר, על ידי זה בעצם נעשה נושא של בריאת העולם. מה שבעצם פה רבי נחמן מבאר, מה זה נקרא מחלוקת שבין החכמים? רבי נחמן לא דיבר על חז"ל, כן? כי חז"ל היו טיפשים בזיכרונם לברכה, הם היו הטיפשים של עם ישראל, והיהודים שהם עוד יותר טיפשים הולך והולכים אחריהם, כן? כשרבי נחמן דיבר על החכמים, הוא התכוון על החוכמה. רבי נחמן אומר, תדע לך, שהמזל שלנו הגדול, זה שיש מחלוקת בין החכמים. דרך אגב, יכול להיות שזה מזל גרוע, כן? יכול להיות שזה מזל נחס, אבל בכל מקרה רבי נחמן אומר, תבין שכל המהות של קיום העולם, זה בגלל שיש מחלוקת בין החכמים. מה זה נקרא מחלוקת בין החכמים? מחלוקת בין החכמים הכוונה מחלוקת בין החוכמות השונות. זאת אומרת, גם בתוך האדם עצמו, בוא ניתן דוגמה לבן אדם עצמו. בן אדם עצמו רוצה לעשות, רוצה משהו. למה הוא רוצה אותו? כי יש לו מחלוקת בתוכו בין החכמים. כי יש לו, אם האדם היה תמיד חכם בשלמות, אם האדם עצמו תמיד היה בשלמות מוחלטת, בחוכמה של שלמות מוחלטת, ממילא הוא תמיד היה חווה את האחדות, אז ממילא הוא לא היה רוצה שום דבר, הוא לא עושה שום דבר. אם אלוהים עצמו היה חכם מוחלט, אם אלוהים לא היה לו אפשרות להיות משוגע, אלוהים לא היה בורא את העולם. כי הוא היה אומר, רגע, אבל בכל מקרה בלי עולם זה טוב כמו עם עולם, אז למה לברוא את העולם? אבל בגלל שאלוהים השתגע, שזה נקרא מחלוקת שבין החכמים, זאת אומרת שבתוך אלוהים עצמו יש מחלוקת בחוכמה. שחוכמה אחת אומרת אין הבדל, חוכמה אחת אומרת יש הבדל, חוכמה אחת אומרת זה טוב, חוכמה אחת אומרת זה רע, בזכות זה יש עולם. כל הרעיון פה הוא די פשוט, שכל החוכמות שיש בעולם, כל האנשים שמתווכחים בעולם, שרוצים רצונות, שעושים פעולות, זה הכל בגלל שיש להם חוסר בחוכמה, שיש להם מחלוקת בין החכמים, שבחוכמות יש צמצומים. כי אם כל החוכמות בעולם היו מחוברות לשורשם, לא היה עולם. אם אלוהים היה מחובר לחוכמה של עצמו, לא היה, הוא לא היה בורא את העולם. אלוהים בורא את העולם כי הוא טיפש, הוא צורך העניין, כן? העולם הוא הטיפשות של אלוהים. רבי נחמן במקום אחר כותב שהעולם הוא החלום של אלוהים. אבל החלום זה נקרא מדמה, מבחינת המדמה, ומדמה זה בעצם שיגעון. זאת אומרת שהעולם זה בעצם השיגעון של אלוהים. ולכן לדוגמה בהינדואיזם, הינדואיזם, יש שם חשיבה שאומרת שכביכול אלוהים משתגע ואנחנו השיגעון של אלוהים ועכשיו אנחנו צריכים לרפא את אלוהים מהשיגעון שלו על ידי שנחבר את הדבר לשורשו. ובאמת הדבר הזה יש לו, יש לו באמת היבט נכון, כי באמת בפרספקטיבה מסוימת העולם הזה זה השיגעון של אלוהים. אלוהים נדפק לו השכל ועשה את העולם. למה? כי לפני בריאת העולם היה שכל מושלם ועכשיו היא נוצר פה הנפרדות שזה טמטום. כי אם בכל מקרה זה אחד, אז למה לבחות העולם? בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, פה
הפואנטה פה היא פשוטה, שתבין שכל המחלוקות שיש בין החכמים, העולם קיים בזכותם. אם לא היה מחלוקות בין החכמים, אם כולם היו מסכימים על הכל, אם כל הכוחות בטבע היו, אם האש והמים היו, היו בשלום אחד עם השני, אם כל היסודות, אם כל הכוחות היו מסכימים אחד עם השני, לא הייתה פה שום אינטראקציה. ובשורשו, אם המקום והזמן היו מסכימים אחד עם השני, לא היה זמן והמקום, דיינו לא היה עולם. אז רבי נחמן פה רק מבאר את העניין של כל ימיים גדלתי בין החכמים, כל ימיים גדלתי בין החכמים, ואחר כך רבי נחמן פה כותב ודע, שעל ידי הניגון של הצדיק שהוא מבחינת משה, הוא מעלה באות ה. חלק א', תורה ס"ד, אות ה עברנו. ודע שעל ידי הניגון של הצדיק שהוא מבחינת משה, הוא מעלה את הנשמות מן האפיקורסות הזאת של החלל הפנוי שיפו לשעה. מה זה הניגון של הצדיק? בסיפור על בן מלך ובן שפחה שהתחלפו, אז רבי נחמן שם מספר שהחכם, האיש היער, הביא, למה הוא נקרא איש היער? כי כשהייתה תסופה, אז במקום יישוב נעשה מקום מדבר, במקום מדבר נעשה מקום יישוב. כי איש היער, הוא גר ביישוב. אבל בגלל שכולם גרים מחוץ ליישוב, אז הם חושבים שאיש היער גר ביער, אבל הפוך, איש היער הוא הנורמלי בסיפור, בגלל שאתם משוגעים, לכן אתם קוראים לו איש היער. בכל מקרה, אותו איש היער הביא לבן המלך שחשב שהוא בן שפחה. מי זה בן המלך שחשב שהוא בן שפחה? הכוונה אלוהים, הבחינת בן של אלוהים, שהשתגעה וחשבה שהיא עבד. זה נקרא בן המלך שחשב שהוא בן שפחה. הבן של אלוהים, הכוונה השכל המצומצם של אלוהים, שבמקום להבין שהוא בן המלך, במקום להיות מחובר לשורשו, הוא חשב שהוא בן שפחה. מה הוא הביא לו? הוא הביא לו את הכלי, שאם הוא ישים אותו לכל בהמה, היא תתחיל לנגן. זה מה שהוא הביא לו, שזה נקרא הניגון של הצדיק. מה זה הניגון של הצדיק? הניגון של הצדיק פירושו השכל של הצדיק. העצות של הצדיק זה נקרא הניגון של הצדיק. כי הצדיק יש לו שכל מסוים, שהוא מה שנקרא מנגן לך על המצפון. הוא גורם לכך שהאדם יחווה את כל המציאות בצורה אחרת. זאת אומרת, כידע שכל חוכמה וחוכמה שבעולם יש לזמר וניגון, ומזה הזמר נמשך את החוכמה וכו', אפילו חוכמת אפיקורסות יש ניגון וזמר מיוחד וכו' וכו' וכו'. וכן במדרגה למדרגה, כי מבחינת החוכמה יש לזמר וניגון, עד ראשית נקודת הבריאה, יש לשם את האצילות, ואחר כך יש לאין סוף שמקיף את החלל הפנוי. ובוודאי גם שם יש בחינת חוכמה. רבי נחמן הנה פה כותב, תדעו לכם שגם באין סוף, שאמרתי שאין שם שכל, גם שם יש חוכמה. אך החוכמה שיש שם, אי אפשר לדבר להשיג אותה. כי אין סוף הוא השם ברך בצד וחכמותו, אי אפשר להשיג כלל. בין שמה מבחינת אמונה, שהמילים בו יתברך, שאורו אין סוף, מזלב כל המין ומקיף הכל. עכשיו, שימו לב לעניין. אם רבי נחמן, יש פה לכאורה שאלה. אם אתה לא הבנת, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אי אפשר להבין את אלוהים. אז אם אתה לא מבין אותו, איך החלטת שהוא הכי חכם, או לא הכי טיפש? מה שהיה בסיפור על המלך הענב, מה המלך אמר לחכם שלמה הוא לא תקשיב? זה שהוא גיבור אני יודע, ואני אתן לו את הקרדיט שהוא ברא את העולם. אבל זה שהוא איש אמת לענב? מי אמר שהוא איש אמת לענב? אולי הוא הכי שקרן והכי גאוותן. הוא אמר, זה אני יודע, אני לא יודע. עכשיו, פה היה שאלה רצינית, כי לכאורה, אם רבי נחמן אומר שאי אפשר לחקור שם, ושאין שם שום שכל, ואנחנו לא מבינים שום דבר, אז למה הוא כותב שגם שם בוודאי יש חוכמה? למה? כי מה, רבי נחמן אוכל? רבי נחמן יכול להגיד, ובוודאי שאנחנו לא יודעים, ולכן אנחנו נאמין. הרי אם בכל מקרה אתה אומר שצריך להאמין גם נגד השכל, אז תגיד, תקשיב, אנחנו לא יודעים אם אלוהים הוא הכי חכם או הכי טיפש, אבל אנחנו מאמינים. אנחנו לא יודעים אם יש שם שכל או לא. כאילו, על סמך מה רבי נחמן אומר שיש שם שכל? איך רבי נחמן אומר שיש שם שכל? הרי אי אפשר להבין את זה. וחוץ מזה, עוד דבר, רבי נחמן אומר, אי אפשר להבין את זה עכשיו, רק לעתיד לבוא תוכל להבין את זה. איפה רבי נחמן יודע שאפשר להבין את זה לעתיד לבוא? אם אי אפשר להבין את זה, כי אין שם שום שכל, אז למה לעתיד לבוא תוכל להבין את זה? על סמך מה רבי נחמן הגיע למסקנה שלעתיד לבוא יהיה אפשר להבין את זה? שזה בדיוק מה ששאלתי קודם, איך רבי נחמן אמר שהשאלות האלה בטלים מעיקר? מי אמר שהם בטלים מעיקר? אולי יש שאלות שאין להם תשובה, אבל בין אנחנו מאמינים, ולמה רבי נחמן התעקש לומר שהשאלות בטלים מעיקר? הוא יכל להגיד, תקשיב, יש שאלות, אין להם תשובה, ואנחנו מאמינים נגד השכל, למה הוא צריך לא, חס וחלילה?
אל תחשוב שאנחנו משוגעים. תדע לך שהשאלות בטלים מעיקרה. רק שאתה לא יכול להבין את הנושא הזה. למה? למה הוא אומר את הדבר הזה? ומי אמר לו שלעתיד לבוא יהיה אפשר להבין את זה? ולמה שלעתיד לבוא יהיה אפשר להבין את זה? ומי אמר לו שיש באין סוף חוכמה? אם אי אפשר להשיג ולדע את החוכמה, אז איך אתה אומר שיש שם חוכמה? ואיך אתה יודע שיש שם חוכמה אם לא היית שם? והתשובה לשאלה הזאת היא פשוטה, כן? כי רבי נחמן כמובן היה לו את השכל המקנה, הוא הבין את האמת, כן? אבל הוא בעצם, ולכן הוא בעצם אמר, תדע לך שמצד האמת אין שום שאלה כלל. ולכן רבי נחמן אמר, אני אסביר לך את השאלה, אני אסביר לך את האפיקורסות הגדולה ביותר של החלל הפנוי, אני דאג לוודא שאתה בעצם תבין שכל התורה שלך זה קשקוש מקושקש וכל זה שאתה חושב שלא יתברא תורה בשטות הכי מוחלטת בעולם, אני אדאג לוודא שאתה תבין שכל מה שכל הרבנים כתבו בספרי המקובלים זה גם כן שטות ושקר מוחלט, כי רבי נחמן אמר, מי שיש לו אפילו טיפה שכל מבין שהם קשקשנים גדולים, כל כולם, כל החכמי ישראל, רבי נחמן אומר, עזוב, אם היה לך טיפה שכל היית בכולל שהם שמטומטמים. כי התירוצים האלה לא מתרצים כלל, אין פה שום שכל. שאם בן אדם כותב בספר שלו דברים כל כך רחמים, ורבי נחמן אומר שהם טיפשים, הוא בעצם אומר שגם הרבנים האלה טיפשים, כן? לא צריך להיות גאון גדול להגיד את מה שאמרתי עכשיו. אם רבי נחמן לוקח את הרמב״ם ואומר, תדע לך שלעתיד לבוא, אתה תגלה שהרמב״ם היה אפיקורוס טיפש. זאת אומרת שגם עכשיו הוא אפיקורוס טיפש, לא לעתיד לבוא. הברסלבים הם הכי מטומטמים בעולם, למה? כי מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, לעתיד לבוא אתה תגלה שאין לך בחירה. אבל כרגע שיש לך שכל, יש לך בחירה. אבל לא, כרגע שאין לך שכל, יש לך בחירה. אבל עתיד לבוא, שיגדל השכל, אתה תבין שאין לך בחירה. עכשיו מה הטיפשים אומרים? משל למה הדבר דומה? בן אדם שבא לרופא, ואומר לרופא, דוקטור, דוקטור, יש לי מחלה. והרופא אומר, תקשיב, אתה תגלה, יום אחד יהיה לך שכל, אתה תבין שאין לך מחלה. אז אם הבן אדם הזה היה חכם, הוא אומר, רגע, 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 אם הרופא אומר לי שמחר אני אגלה, שכבר עכשיו אין לי מחלה, אז כבר עכשיו אני יכול להתראה כאילו אין לי מחלה. אם מצד האמת, אם אני מחר אגלה שכרגע מצד האמת אין לי מחלה, אז למה אני אומר שאני כאילו אני חולה? אבל החולה שהוא מטומטם, הוא אומר, לא, מאחר שאני אגלה שאין לי מחלה, אז אני אתנהן כאילו אין לי מחלה. אבל כרגע אני חושב שיש לי מחלה, אבל אתה לא קודם שאתה משוגע. כי רבי נחמן אמר, המשוגע הוא משוגע כי הוא לא מקשיב לעצות של החכם. רבי נחמן מסביר, תקשיבו חבורת הדיוטות מטומטמים, תקשיבו. לעתיד לבוא שיגדל השכל האנושי להיכנס המקיף של הבחירה והידיעה, אז אתה תבין שאין לך בחירה. בכל הסיבה שיש לך בחירה, זה רק בגלל שאין לך שכל. עכשיו, אם בן אדם יש לו טיפה שכל, אם בן אדם הוא מטומטם, אם הוא מטומטם אין לו שכל, אז הוא ממשיך להיות דתי כמו כסיל, כן? וממשיך לחשוב שיש לו גאווה ושיש לו בחירה וכו' וכו'. אבל אם בן אדם יש לו טיפה שכל, הוא ברגע, אבל רבי נחמן היה חכם. רבי נחמן אמר שזה שאני חושב שיש לי בחירה, זה כי אני מטומטם. אז אם זה שאני חושב שיש לי בחירה זה רק בגלל הטיפשות, אז מה המסקנה האופרטיבית? שמצד האמת אין לי בחירה. אז כבר עכשיו אין לי בחירה. אז מה זה הטמטום הזה להגיד? לא, לעתיד לבוא, שנתבטא לי הבחירה, אז אני אתנהג כאילו אין לי בחירה. אבל אתה מבין שגם עכשיו אין לך בחירה. כאילו למה אתה מתעקש להישאר מטומטם? הרי החכם בא אליך, אומר לך, תקשיב, אתה יודע, מחר שיהיה לך שכל, אתה תבין שעכשיו אין לך בחירה. אז נכון שאתה לא מבין את זה, אבל תקשיב לחכם, אמר לך, אין לך בחירה. אתה לא רוצה להגיד, לא תמיד, תחקור. אבל אל תהיה מטומטם להגיד, כן, נכון, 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 מחר אני אגלה שעכשיו אין לי, אבל עכשיו אני חושב שיש לי, אז אני אעשה. כאילו, מה, אתה עד כדי כך מטומטם?